רבנו אומר, על ידי שמדליקים בבית נר תמיד לכבוד נשמת הצדיק, על ידי זה ניצולים מגזרות שמד. מה הם גזרות שמד? גזרות שמד זה הגזרות של הדור האחרון. כל הקשיים שאנחנו מתמודדים, בין ברוחניות, בין בגשמיות, בין בשלטון זר ומנוכר, שרודף את כל מי שרוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, בין מצד אומות העולם, בין מהיצרה שלנו. כל זה כלול בעניין של גזרות שמד. רבנו אומר לנו דבר נפלא, על ידי זה שדולג בביתו של האדם תמיד נר שמן לכבוד נשמת הצדיק, על ידי זה זה שומר את האדם. פירוש הדבר, אנחנו מדליקים נר קטן בבית, הבית עושה חומות, הנר עושה חומות סביב הבית, והרבה גזרות ודברים לא טובים שהיו יכולים להגיע אלינו נמנעים על ידי שאנחנו מדליקים נר לעילוי נשמת הצדיק. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.